לכולם, בוקר טוב, ברוכים הבאים לערוץ ההישרדות ביוטיוב, לי קוראים גיא סרוסי ואני היום נמצא בבוקר שקט, בלי הבנות, וכמובן שהדבר הראשון שעשיתי זה הוצאתי סכינים והתחלתי להשחיז ולשפר את ההשחזות, תיקונים, החזקה שוטפת של הסכינים של הכלים, ותוך כדי השחזות, תוך כדי עבודה, החלטתי רגע למה לא לעשות כבר סרטון על זה. זה עלול להיות סרטון קצת ארוך, אבל מי שמעניין אותו נושא של השחזה, תיקון להב, שיפור להב וכו', זה המקום שבו הוא יכול לראות את זה. דיברתי פעם על הנושא של המבחן חיתוך נייר. תראו, זה נורא כיף, בואו נודה. דבר שני, זה בעצם איזשהו מבחן שנועד לבדוק את לא כל כך את החדות של הלהב, בשבילי, בעיניי, אלא יותר את האחידות של ההשחזה ומציאה של פגמים לאורך הלהב עצמו. כי לפעמים נראה לנו שזה חד ואנחנו ניקח איזשהו אולר ונחתוך עם האזור הזה ונגיד וואו איזה יופי זה ממש חד, אבל בחלק הקדמי שלנו האולר לא יהיה חד. אז זה בא בעצם לבדוק אחידות. ככל שהסכין רצה בצורה יותר חלקה ויותר אחידה, עם פחות מאמץ מצד היד אל תוך הנייר, זה אומר שהסכין חדה יותר, ואם אתם רוצים ממש ללכת לבדיקה קיצונית יותר, תעשו את זה על נייר עיתון ולא על דף. אז אני יכול להראות לכם בערך איך זה נראה. אני אקח פה אולי את הסכין החדה ביותר שיש לי, אוקיי? כרגע, לפחות אחרי קצת עבודה. והבדיקה שאני עושה, היא תהיה אלכסונית בזווית של 45 מעלות, אוקיי? זאת אומרת, אם תחשבו, הנה פה מהצד של המסך, הצד התחתון של המסך הזה, זו זווית של 45 מעלות בערך. ואז אני בעצם אבדוק ואראה שהאחידות של הלהב שלי היא לכל האורך, אוקיי? עכשיו, ככל שהסכין חדה יותר, אתם יכולים גם לעשות יותר דברים עם הלהב, כמו למשל להוריד חלק כזה, טלטל כזה, אוקיי? אז זה אומר שהסכין חדה. אם אתם מסוגלים לעשות דבר כזה אל תוך הנייר, אוקיי? מין חצי שמונה כזאת, אוקיי? גם, הוא אומר שהיא מאוד חדה. סכין שהיא לא מושחזת, אני רואה שמשהו כאן, הנה, זו דוגמה לבדיקה הזאת של האחידות. אתם רואים, יש פה איזה... לא. שוב. אוקיי, לא, חדה מאוד. אוקיי, אתה יכול ממש לעשות איתה, כאילו ברמת השייבים. אז זה לגבי הבדיקה. אתה בודק לכל האורך. תכף אנחנו נראה מה זה אומר כשהסכין לא חדה. אוקיי, אז עוד רק קצת דוגמאות לחדות של סכינים, אוקיי? רגע. אוקיי, אז אלה סכינים חדות. הולך להיות פה היום הרבה נייר על הרצפה. אותו דבר לגבי אולרים. אוקיי, השחזתם אולר, גם הוא לא צריכה להיות איתו בעיה אחרי ההשחזה. ושוב, הבדיקה היא, שימו לב, אני אנסה להראות לכם את זה מכאן. אני חותך וגם מושך את הלהב, כי אני רוצה לבדוק האם לכל האורך עצמו יש לי את החדות שאני מחפש. אוקיי? אז זה לגבי האולרים. מה שאני אעשה עכשיו, יש לי פה 3 סכינים שיש לי... רגע, אני רוצה להגיד משהו לפני שאני עובר לכל הנושא ההשחזה עצמו. כל זמן אנשים מנסים להגיע לרמות גילוח, הסכין שלי מגלחת וכו'. סכין שמגיעה לרמת גילוח, או השחזה שהיא ברמת גילוח,
נועדה לעשות דבר אחד בלבד, לגלח, אוקיי? זאת אומרת, אם יש לכם סכין שאתם מתכוונים להתגלח איתה, תביאו אותה לרמת גילוח, או תכף אני אדבר על הסיבה השנייה, בגלל שברגע שהבאתם את זה להשחזה של רמת גילוח, הלהב עצמו הוא כל כך צר, הוא כל כך חד, שכל לחץ שיופעל עליו, כל מעמסה מבחינת חיתוך, תפגע לו בהשחזה הזאת, אלא אם כן אלה שערות, ואז מבחינת שערות זה קטן עליו, הוא ישמור על רמת גילוח לאורך זמן. כשאתם משחיזים סכין של בושקראפט או סכין של עבודת שטח, הישרדות, לרמת גילוח, ברגע שיצאתם לשטח, העץ הראשון שחתכתם, הצ'ופינג הראשון שעשיתם, בטונים, לא משנה מה, גילוף, מה שזה לא יהיה, רמת הגילוח שלכם נגמרה, אז כאילו תביא את זה לרמת גילוח, אבל תבינו שזה לא יישאר ככה. בגלל זה רמה של חיתוך נייר היא מספיקה, וגם היא בשטח, ככל שמתקדמים מבחינת העבודה, נפגעת. איפה כן חשוב להביא סכין לרמת גילוח? בסכינים שהן סכינים טקטיות. בסכין טקטית, שזו סכין להגנה עצמית, סכין ללחימה, אוקיי? שוב, מי שמסתובב עם כאלה סכינים ויש לו הצדקה להסתובב עם כאלה סכינים, מומלץ מאוד להביא את זה לרמת גילוח. למה? בגלל שהסכין הזו מיועדת לבצע פעולות של התקפה, מיועדת לבצע פעולות של פגיעה בבשר, ברקמות וכו', והיא צריכה להיות הכי חדה שאפשר, ובאמת בסכינים האלו, אוקיי? אתה כן צריך שהחיתוך הראשוני יהיה מאוד חד, אוקיי? וזה באמת רמת גילוח, אין פה מקום לפשרות. אז זה לגבי נושא של סכינים טקטיות, או סכיני גילוח אם אתם מגלחים. עכשיו, אני הולך לעבוד בעצם, להראות לכם 3 סכינים. הסיבה שאני יושב ומשחיז פה, זה כי במדורה העגולה הקרובה הולכת להיות הדגמה של שחיטת תרנגולת, ניקוי ועיבוד של המזון. זה לא הדגמה שמיועדת לכל אחד, יעביר אותה איש מקצוע בתחום הלולים וגם איש שטח לא קטן, הידוע גם כסגיס הרוסי, אחי, אז הוא יעביר את ההדגמה הזאת, יראה לנו בעצם איך מגיעים מתרנגולת חיה לבשר מעובד. זה תרגיל שהוא חשוב, אבל שוב, אני מציע למי שלא רוצה לראות דברים כאלה, פשוט לא להגיע, זאת אומרת לא לבוא להדגמה. כדי שזה יקרה, אנחנו צריכים סכין לעיבוד ופשיטת אורות, אוקיי? ואלה הדגמים, סכין בעלת בטן גדולה, אוקיי? היא סכין שמיועדת לעיבוד בשר, פשיטה, חיתוך, פתיחה וכו'. מגיעות בעוד כל מיני דגמים, אוקיי? זו סכין שיש לי כבר הרבה זמן, אז איתם אנחנו נעבוד, אבל הסכין הזו מגיעה, זאת במקרה סכין מואלה, דגם PIKAS, עם ידית קרייטון, נעשה עליה פעם סקירה, מגיעה עם להב מהמפעל ממש לא מרשים, ואני אעשה סידור למצלמה, ואנחנו נתחיל לעבוד איתה לכיוון שאני רוצה לקחת אותה, אז תישארו איתי. טוב, אז הלהב שלכם בעצם מורכבת או בנויה בצורה כזו שאני אנסה לסרטט את זה הפוך לכיוון שלכם, כן? בואו נניח שזאת הלהב. אוקיי? מעפן ביותר, נעשה את זה לכיוון שלי. נניח שזו הלהב, אוקיי? עכשיו, אנחנו רוצים שהאזור הזה יהיה חלק ואחיד עד כמה שניתן. מה שקורה זה, אנחנו מכירים מצבים שבהם יש לנו פתאום צ'יפ ממכה שהסכין קיבל, או עין שהוא נכנס אליה והפלדה פשוט מתעקמת לנו. הנקודות האלה, כן, הצ'יפים האלה, הקטנים האלה, הם יכולים להיות גם קטנים ברמה מיקרוסקופית, שאתם לא תראו אותם בכלל, אוקיי? הם אלה שיתקעו לנו בתוך הנייר כשאנחנו חותכים. וברגע שאתה מבצע חיתוך והסכין פתאום ישנה התנגדות, והיא לא רוצה להמשיך הלאה, זה בגלל שהנייר נכנס לתוך צ'יפ כזה, בעצם כמו בור קטן בכביש, וזה מונע מאיתנו את המשך החיתוך. אני אראה לכם, הסכין הזו למשל, שהיא כרגע לא נמצאת במצב טוב, אם אני אבצע איתה את החיתוך, הופ, נעצרה לי. אני אעבור הלאה, נעצרה לי שוב.
אוקיי? ונעצרה שוב. אוקיי, זאת אומרת, יש לי כאן פוקוס. תכף יהיה לנו פוקוס. קשה. אוקיי, אני לא יודע אם תצליחו לראות, אבל יש כאן כמה אזורים, הסכינה הזאת באמת כבר פגועה, ויש פה כמה אזורים שיש בהם פגיעות. פגיעות קטנות, כמעט מיקרוסקופיות. קשה מאוד לראות אותם, הנה, כאן רואים את זה פה, באזור הזה. רגע. פה. אוקיי, יש כאן איזשהו במפ קטן בכביש. גם פה יש איזה קטנשיק. אוקיי, זה בדיוק מהאזורים שנתקעו. ואם אני לא אטפל בהם, אז הם גם יהפכו להיות גדולים יותר, וגם הסכין שלי לא תפעל בחיתוך נורמלי. בסכין הזו, שמלורנט, יש לי גם כן פה איזושהי נקודה שנתקעת. הנה, בדיוק פה. אוקיי? זה לא שאתה לא יכול לעבור אותה, אבל זה פשוט יוצר קרע בנייר. נעשה שוב. הנה. הנה, בסוף אני מצליח לעבור את זה. עכשיו, אם תסתכל על הנייר, אז אתם תראו שבדיוק בנקודות שבהם הייתה הבעיה, יש לי קריאות. זאת אומרת, יש חיתוך נקי, פה יש קריאה. יכולים לראות פה את החתיכת נייר הזאת שפשוט נקראה. ממשיכים, קריאה, ממשיכים, קריאה. זאת אומרת, הנייר עצמו אומר לי, תקשיב, יש לך פה נקודות, יש פה בורות בכביש, שאני נכנסתי אליהם, וזה גרם לי להיקרע. אפשר לראות את זה פה. פה. אוקיי? אז זה לגבי החיתוך. עכשיו בואו נדבר על המואלה עצמה, על הסכין שאנחנו רוצים שתשמש לשחיטה. והיא מגיעה מהמפעל ככה. שוב. זה לא שהיא לא תגלף, כן? הסכין תגלף. לא תהיה לה בעיה לגלף, אבל היא לא נמצאת בחדות שאני רוצה שהיא תהיה בה. אז קודם כל, אני מחפש לראות איפה הבעיות. איזה יופי. אפילו נשארים קרעי נייר במקום שבו היא קורעת. אז אנחנו פשוט נתחיל לעבוד עליה ונראה מה קורה. אני עובד בכמה רבדים. יש לי כאן את המשחזות שלי. זו משחזת שאני משתמש איתה בשטח. משחזת של 600 מש וחתיכת אור על עץ. אני לא צריך אותה פה. הכחול זה 320 גריט. זה עבה לי מדי, האדום 600. אני לא צריך 320 גריט. יש לי פה משחזת צד אחד 600, צד אחד 1200, ואיתה אני אתחיל לעבוד. אנחנו פשוט נתחיל, הסכין הזו היא סכין הולוגריינד. אוקיי, אולי תצליחו לראות אותה מפה. רואים פה יפה את ההולו. עם לב, עם חוד משני, ואני פשוט אתחיל לעבד אותה. אני אביא אותה לאחידות. יש לי כרגע הלב שלי נראה ככה, כמו איזה זגזגת. אני רוצה להכניס את הכל למקום וליישר את זה למשהו אחיד מאוד, אוקיי? אז תחשבו על זה ככה, שכשהסכין שלכם לא חותכת נייר, היא נראית ככה, כמו איזה מין מסור כזה, מיקרוסקופי, ואתם לאט לאט מכניסים את זה פנימה, ויוצרים בסופו של דבר איזשהו להב אחיד. אחר כך אני אעבוד עם סקרופר מאור,
אני עובד לרוב עם 3 משחות הברקה, שחזה, תקראו לזה איך שאתם רוצים. אלה מגיעות במספרים, זו חברה שנקראת פורטר קייבל. יש את השחור, אתם רואים שיש לזה מספרים. יש לזה מספרים 1, 3 ו-5. בין 1 ל-3 יש צבע כחול, שהוא פחות גס, ובין ה-3 ל-5 יש צבע לבן, מספר 4, שהוא גם פחות גס מהזה. 1 זה הכי גס, זה להברקת מתכות חזקות, 2 וכו', 3. אני שמתי לב שבסופו של דבר, אם אני לא עושה איזשהו תיקון להב רציני, אני עובד בשוטף עם ה-3, ואם אני רוצה ממש פיניש לרמת גילוח, אז אני נכנס עם ה-2. אז בטח אני אעבוד פה עם ה-3 ועם ה-2. וזהו, אנחנו פשוט נתחיל, וזה הולך לקחת זמן, אין מה לעשות. השחזות זה לא פיקניק, ואין לנו ברירה אלא זה. עכשיו, כל אחד יש לו את הטכניקות השחזה שלו, יש מי שיעבוד על אבן מים, יש כאלה שיעבדו ישר על משחזת ציר, מה שזה לא יהיה. ככה אני עובד, מבחן התוצאה הוא זה שחשוב. כל עוד אתם לא פוגעים בסכין ומצליחים להגיע לרמה שאתם רוצים, אז על הכיפק. אז אנחנו פשוט נתחיל בשקט להשחיז. הייתי שם לכם מוזיקה, אבל יוטיוב לא כל כך מאפשרים לי. זה עבודה על 600 מש, 600 גריט. מה שחשוב זה שתעשו את אותו מספר בכל צד. עשיתם 20 לכיוון הזה, 20 לכיוון הזה. אחרת, ותמצאו גם תמיד את הזווית. כן, אחרת אתם תיצרו אי אחידות בזוויות בכל צד. כמובן, הפעלה של אותו כוח, אין צורך במשחזות יהלום, אין צורך להפעיל הרבה כוח, יש צורך בעיקר רק לעשות את התנועה האחידה. האבקה הזאת זה פלדה שירדה. אוקיי, אני אמשיך לעבוד על זה, ומה לעשות, אם קשה לכם תריצו קדימה. פלדה היא 420 היי קרבון. פלדה בסך הכל לא רעה. חברת פומה, הגרמנית משתמשת בה. חברת בק, האמריקאית. עכשיו מדי פעם אני בודק, אני כבר רואה בעין שזה נראה יותר טוב מבחינת הגרד. אני גם אוהב לעמוד קצת באוויר ועל הרגל, אז
שוב, אני מחפש את הנקודות שבהן אני לא יכול לראות בעין אני לא רואה בעין פגמים, אבל זה לא אומר שאין אותם. אוקיי. אני חושב שלשלב הזה זה בערך מה שאני רוצה. נעשה את זה רגע, נוריד לזה טיפת הגרד. וכמה סטרופים על ה-1200. כבר הרמה של זה השתפרה בפלאים, ומה שנעשה עכשיו זה ניקח בעצם הקטע של משחות זה סוג של משחה מגורענת, שלכל משחה יש את הדרגת גסות שלה, ובעצם אותם גרעינים קטנטנים הם אלה שגורמים להשחזה. שאר המשחה רק מחזיקה לנו את הכל במקום. מי שעדיין איתי, כל הכבוד. גם כאן חשוב מאוד אותו מספר פעמים לכל כיוון. אבל פחות. זה הרבה פחות מוריד, מסיר מעליו. עכשיו אל תפחדו בשלב הזה מזה שאתם עלולים לפגוע בלהב שכבר עשיתם, כי עד עכשיו עבדתם על משחזת, בין אם זאת אבן ובין אם זאת יהלום. עכשיו אתם עובדים על רצועת אור. אתם לא מסוגלים באמת לפגוע בלהב שלכם, אלא אם כן אתם, אני לא יודע, ממש אגרסיביים.
יופי. בואו נוסיף עכשיו את המשחה העדינה. כשאני מנקה, איפה קצת עושה לכלוך, אבל מה שאני עושה זה אני מסיר את המשחה. יש לי גם כאלה שמיועדים אך ורק כאלה שהם רק למשחה החומה ורק למשחה אתם רואים את כל הסליים הזה? אני מוריד את זה. שים לנו קצת מהירוק ירוק הזה. ככה טוב. אני מרח אותו בכיף. שווה להשקיע במשחות כאלה, כי זה באמת, זה מחזיק לך כל כך הרבה זמן, שזה בהחלט שווה. איזה מלחיץ זה אם זה לא יהיה חד. שעה של סרטון ובסוף זה לא יחתור. אפשר רק לסמוך טיפה על הניסיון. עכשיו, אחרי עבודה עם משחות, כדאי מאוד לנקות את הסכין עם מים וסבון לפני שבודקים, כי לפעמים יוצר קצת שמנוניות שמפריעה לחיתוך של הדף. אבל אנחנו נוותר על זה הפעם, תוך תקווה שהסכין קיבלה את זה. זה מצחיק שזה כאילו כשאין את הגרד זה מרגיש פחות חד מאשר כשיש את הגרד. אוקיי, אתם שמים לב להבדל בין אותה קריאה שהייתה קודם לאיך שזה חותך עכשיו. ננסה, איך נעשה את זה מול הפנים שלכם. לכל אורך הלהב. החדות צריכה להיות ממש לכל... זה קשה גם לחתוך וגם להסתכל על המצלמה. בסדר? אז זה בעצם הנושא של השחזות. זה בלתי אפשרי גם להסתכל על המצלמה וגם לעשות את זה. אולי נעשה ככה. אוקיי, אז זה הקטע של משחזות והשחזה. ואיפה איפה שזה נתקע, אני אעשה עכשיו כאילו זה נתקע, כן? נניח שכאן זה נתקע, אוקיי? אז זאת הנקודה, אתה יכול ממש לשים את האצבע ולהגיד, אוקיי, זאת הנקודה שאני צריך לשים אליה לב, זאת הנקודה שאני רוצה לעבוד בה. עכשיו הסכין הזו היא באמת מאוד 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 חדה. עכשיו אני לא אסתכל על המצלמה, אני אסתכל רק על היד שלי, אוקיי? אני לא משקיע פה שום כוח. אוקיי? אתם יכולים לראות שהיא מגלחת בלי שום בעיה. וזו בעצם הדרך גם לבדוק את הסכין שלכם וגם לבצע את ההשחזה כמו שצריך. זהו, אז אני מקווה שהתרנגול יערך את המאמצים שלי. זאת הסכין שתהיה איתי במדורה העגולה ותשמש את אחי. אני רוצה להודות לכם שהגעתם עד לפה וצפיתם עד לנקודה הזאת. אנחנו נתראה בסרטונים הבאים ותמשיכו לצפות ולתמוך. ביי, להתראות.